ודאי, כיוון שהסברה נראית שיש פה ודאי עניין לברך, מאוד כדאי להיות נוכח בשעת הבדיקת חמץ אצל המארח, ולשמוע את הברכה ולענות אמן, כדי שלפחות יהיה איזשהו צדדים שהוא כן יצא ידי חובה, ואחר כך תביאו חמץ הפרטי שיעשה, הוא כן ברך עליו, ובדעת השם יזכה בכל מסכים ונפסחים. זה אגב ארוך, יש הכוח, רק שתי נקודות, קודם כל בשביל הדיונים מקודם, עדיין בשבת, צריך לזכור שהרב המקום, אם בדרך כלל אפשר לסמוך עליו, הוא צריך לדעת טוב את הסיטואציה בשביל לפסוק. בשעות האלה, בלי הבנה כוללת ועמוקה, הסיטואציה קשה לפסוק. ולכן צריך לזכור את זה, שתמיד צריך לשאול, מי שגם תלת חכם כמובן צד אחד, צד שני, הם בקיא בסיטואציה, אבל הרב הצבאי שם במקום, שהם מכירים אותו, רואים שהוא, אז אתה צריך לשאול את הרב הצבאי. עוד דבר אחד, לגבי ביטוי, אמרתי את זה הבוקר, אני אומר את זה גם עכשיו, אני יודעתי, מאחורי ישיבות צריכים לומר ביטול חמץ בעצמם. כי לפעמים אתה אומר לעצמו, אבא שלו אומר, הוא מטל את החמץ, הוא רק שומע, ויש לו חמץ בשביל עצמו, אולי שכח משהו בפנימיה. מה איתו? זה לא עוזר מה שאבא מטל, כי זה שלו, זה לא שאבא שלו. לכן לדעתי צריך לבטל, בחור צריך לבטל, להגיד, אני אבטל את החמץ, כי הפרה דערה, שגיד זה, הוא יכול להגיד כבר בלילה, דחזיתי עוד הולך, אז זה בעיה, כי זה חייב חמץ, זה. ביום לפחות, שיגיד, כל חמץ זה כבשותי, בטל. כל אחד ואחד שיגיד לפני עצמו, לא כסוך, או יחשוב, או את השם הכהונה, אלא יגיד בעצמו. כן. מה? כן, לפני השעה שישי. טוב, אגב, הדבר האחרון, הייתי שאלתי שם, התחילת אמרתי, אמרתי מהיורד גשם עכשיו. אז אמרתי, טוב, כנראה מהשמיים, מחשבים רצינו את התפילות שלנו, יותר מאשר אנחנו. פלטים מהם, פלטים מטלטל ומטלטל. פלטים. טוב, אז שם לכולם, זה רק תגובות שם לכולם. אנחנו נאמר, נדבר על מבט פנימי, על עשרת המכות ויציאת מצרים, ומתוך כך מילים קצרות על המלחמה שלנו. אפשר להסתכל על יציאת מצרים בהרבה צורות, וגם על מכות מצרים. ההבנה הכי פשוטה, מכות מצרים, 10 מכות. אתם לא משלחים את עם ישראל, שלח את עמי, לא שלחתם 10 מכות. עכשיו כמובן יש שאלה גדולה, למה צריך 10 מכות? מספיק מכה אחת, מכת בכורות, ונגמר, למה צריך 10 מכות? ונראה שבעצם כל המהלך של יציאת מצרים הוא מהלך שתומן בתוכו סוג של ראייה, של חינוך, של הבנה. מה זה מצרים, מה זה ישראל? זה תורה. ולכן בעצם כל מכות מצרים זה בעצם השתקפות של מה זה מצרים בעיניים פנימיות. כלומר, אתה יכול, בוא נראה, הייתי של מצרי, או סתם אדם כנעני, מה זה מצרים בעיניך? מה זאת אומרת? מצרים זה איבריה העולמית, מה יש שם תרבות וכישופים ופירמידות וכסף ואושר שעוד בא מזמן יוסף, מה זה פה? זה פסגת העולם, זה פסגת העולם, תראה את המצרים, איך הם חזקים, איך הם גיבורים, אין עבד יוצא במצרים, חרטומים שהופכים מים לדם, אז אין דברים כאלה, זה פסגת העולם. כולם בעצם היו מחקים את מצרים. אולי הייתה שפה בינלאומית מצרית, אני יודע. אבל ככה הייתה מצרים בעיני איש העולם הגדול, אולי בעיני המצרים עצמם. אבל האם זו הראייה האמיתית מה זו מצרים? או זו ראייה חיצונית? תשאל את איש העולם הגדול, אני אתחמסת אומרת, זאת האמת. אבל האם אני שואל איש פנימי, איש שלא הראייה החיצונית, נותנת לו את אמת המידה על החיים, אלא הראייה הפנימית. מה זה הראייה הפנימית? היה שבא בעולם של מוסר, בעולם של רוח, בעולם של נשמה. הוא לא מסתכל על העולם מבחוץ, דרך כסף וכוח. העולם מבפנים, דרך טוב ורע, דרך אמת ושקר, דרך חופש ועבדות, דרך אהבה או שנאה, דרך עולם פנימי נשמתי. מה אומר המצרים? יש שם אור חושך. מה אומר המצרים? תמות מלא האור? איזה מדהים. או עם הדברים אחרים. היה לי זכר בגרמניה הנאצית לפני, לא מזמן, 80 שנה. פסגת התרבות והחוכמה והטכנולוגיה והמדע, ומשוררים ותזמורות ועניינים שלמים.
אבל אחרי שראינו מה הם עשו, אז מה זה שם? ובעצם מכות מצרים, לפי המהלך שאני אומר עכשיו, בעצם הראייה פנימית, מה זאת מצרים? כל מכה זה סוג של אספקלריה בעולם פנימי, שבעצם מספר את הסיפור האמיתי על מצרים, ולא את הסיפור הרצוני על מצרים. ובואו נעבור רגע למכות. דם. היאור נהפך לדם. היאור היה מקור הגאווה של הכוח המצרי. מלא מים, מלא, נכון? מה, שפע של מים. כן, לא נמתה השם אם תשתה מים, אלא מלא נחלים, נכון? אבל אם אתה שואל יהודי, ישראלי, מה זה היאור בעיניך? מה הוא היה אומר? דם. כל התינוקות, לוקחים תינוקות, זורקים אותם ליאור. כמה תינוקות, כמה צעקות, כמה אבלות, כמה מוות היה בתוך היאור הזה. היום, יש יהודי שאלה רוחנית מוסרית פנימית. מה זה היאור הזה של מצרים? התשובה היא דם. לכן שהיאור נהפך לדם, זה לא איזשהו מופת חיצוני להראות שליטה. לא. זה בעצם שיקוף, זה בעצם ביטוי חיצוני לפנימיות של היאור. מה זה באמת היאור הזה המצרי? הוא דם. אחרי הוא נהפך לדם. צפרדע. אבל דיברנו פעם, צפרדע, אנחנו חושבים שעיקר המכה הייתה זה שנכנסו בתוך האוכל, בתוך המיטות, טוב, זה לא כזה בסדר, צפרדע, בסדר. לא, עיקר המכה, חזר וגם פרשנים, זה הרעש, לכן כתוב על דבר הצפרדעים, שהוא נעשה רעש עצום, תחשבו רגע, אם יש צרצר בבית, אחד, תחשבו 20 צרצרים, אתה יודע, בשלב, תחשבו הכל רעש, רעש, קרקור עצפי, קרקור מטורף, זה מעשה צפרדע, מה זה? בכל מקום נכנס, במידה. זה, אם היינו שואלים, איש מצרי, לפני המכה, במצרים אתה שומע רעש? לא, מה זה שקט, מבורך. אם היינו שואלים יהודי, אתה שומע משהו במצרים? הוא אומר, מה זאת אומרת? הכל מלא צעקות. מלא זעקות. והנחו בני ישראל מן העבודה, והזעקו. אתה לא שומע כמה זעקות של מוקים, של מעונים, של שקולים, נמצאים בתוך מצרים? מלא רעש! ושואלים את המצרי, איך אתה ישן בלילה? אתה לא שומע את הזעקות של המעונים? איך אתה אוכל את האוכל שלך? אתה לא שומע את האמהות השקולות שזרקת את הבנים ליאור? שאתה רוחץ בדמה? איך אתה יושן? איך אתה אוכל? הכל מלא זעקות. זה המכת צפרדע. המכת צפרדע זה מין זעקה עצומה. יש פה רעש עצום בכל המרחב הזה. זה לא מרחב של שקט ושלווה. זה מרחב של, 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 של רעש עצום. רעש פנימי עדיין. וזה צפרדע. גם לתיקון כידוע, כבר חזל דמות עשו את זה, צפרדע, צפרדע, מין דיבור, מין צופה, כמו איזושהי קריאה של דעת, של דעת פנימית, משהו מבפנים צועק ואומר, זה לא זה. אז זה צפרדע, שיקוף של הזעקות, של הצעקות. קינים, מה זה קינים? אז לא טוב, מה זה קינים? קינים, קינים, מה זה קינים? קינים זה בעצם למצוא צדם. מה עושים המצרים? הם לוקחים את הכוח, את החיים של עם ישראל, ומשעבדים אותם אליך. אתה ניזון מהכוח הישראלי, אתה ניזון מהחיים של עם ישראל. את כל החיים האלה, מה אתה משעבד לכוח שלך ולעושר שלך זה בדיוק למצוא צדם. מה זה האפר? האפר הזה של מצרים, זה האפר שספג את כל הדם של ישראל במכות. המכות שהם הוקו עם המענים, יוקו שוטרים לישראל. אתה לוקח את האפר הארץ, נהפך לכינים, כי זה אפר ספוג מדם. זה אדמה שספוגה מדם. כל מה שאתה רואה בו, כל האימפריה, היא בעצם ביטוי לכוח של חיה, שלקח דם, שלא שלו, ומצץ אותו. זה כלים. מה זה הרוב? הרוב זה בעצם שבאו חיות, בעצם במרחב אחר, ובכלל יש לחיות במרחב שלהם, ולבני אדם במרחב שלהם. החיות נמצאות, נמצאות ביער, נמצאות במדבר, נכון, מצאו פעם נמר, פה, זה לא נמצא במרחב בני אדם בדרך כלל. מה זה הרוב? הרוב זה אומר, שהחיות באו למקום בני אדם והתערבו עם האנשים. נהיה כבר, התחומים מתשתשו, כבר אין הבדל בין מרחב החיות למרחב בני אדם. מה זה מצרים? אם אתה שואל את בן העולם הגדול, איזה איש תרבותי, איזה חכם, איזה גיבור. אתה שואל את יהודי, שואל ישראלי, שואל את הנשמה, את המוסר הפנימי, מה זה מצרים? כמו זה מצרים חיות רעות. לא יכולת להם לכלום. באו שוטרים לישראל פרעה, הנה עבדיך מוכים וחתמך, אומר לנרפים אתם נרפים. אז זה מפריע לי שאנשים מוכים על כלום? בלי סיבה, בלי סיבה. מה, תעבוד עוד, תחטוף כמה מכות? לא קרה. אני רוצה, זה שאני לא הורג אותך, תגיד תודה. זה חיות, זה לא בני אדם. ולכן העירוב הזה של החיות, עם אחד המצרי, זה גם שיקוף.
פנימי, של מה זאת מצרים. מה זה דבר? הריגת המקנה, אין מקנה. אומר, המקנה אצל המצרים זה לא כמו אצלנו, אני חושב מקנה זה רק סתם בהמות, לא. אך אנחנו יודעים שלמה רצו לשבת בארץ גושן, מה אמרו לפרעה? למה? זה תורת מצרים, אנחנו רואים מקנה, רואה צאן, ואיך נהיה עם מצרים, לכן צריך לשים בארץ גושן, תאוות מצרים, כל רואה צאן, כל המקנה. אז מה זה מקנה? מקנה אצל המצרים זה משהו כמו יום פרות אצל האוהל, זה משהו אלוהי מבחינתה, תלה. עכשיו מה קורה שהוא מת? זה אומר לך, עבודה זרה שלך, שאתה מאמין שיהיה אלוהים, לא יאכלו עוד ולא ישתו עוד ולא יאכלו, פשוט נעלמו, הכל מת, מחק. פתאום אין רוח חיים. איך יכול להיות? אז זה התעלה שלך, זה התעלה שלך. זה בעצם ביטול לעבודה זרה. זה שונה משחיטת הפסח, שנדבר עליו עוד מעט, ששם זה פעולה אקטיבית של עם ישראל, של שחיטת העבודה זרה. יש נמות מעצמה שאין בה כלום, כמו הפסח, אתה אומר, זה משהו, זה לא משהו. אין בזה באמת חיים. עיניים בהם ולא ראו, אוזניים לא ישמע. זה הדבר. אז זה בעצם שקוף, מה זה הקנה שאותו העילו, זאת אומרת, עשו אותו אלוהים, המצרים, אין בו רוח, אין בו כלום. מה זה שכין? שכין זה מכות, כל הגוף מלא מכות. אתה רואה את המצרי הזה, גוף עזק, בריא, איתן, יפה. זה מבחוץ, מבפנים, כולו פצע וחבורה ומכתריה. תסתכל על הצלם הפנימי שלו, אתה תראה, הכל מגולד ומורסה. אפור מבן אדם. זה כולו מכות, הוא מלא כבזה וחבורה, אתה לא רואה את זה מבחוץ, אתה לא רואה, אתה לא יודע מה נסתכל על החיים. המכה הזאת של שכין מספרת לך איך נראה גוף מצרי בעיניים מוסריות, בעיניים רוחניות, בעיניים של נשמה, תראה אותו כולה ברד. ברד, בדרך כלל שיורד גשם, זה ברכה. אנחנו אומרים לכם, גשם ברכה, יורדים גשם, הגשם הזה מחיה, מברכה, שמחה וכוח לארץ ולעם. מה קורה שיורד גשם במצרים? גשם במצרים זה לא ברכה, זה כללה. זה מכות, זה עוד מכות. ככל שמצרים תהיה אומה יותר חזקה, היא יותר מכה. היא יותר הורסת, מה, מבחינה פנימית? היא יותר משעבדת. אתה לא צריך לסמוך עכשיו את גשם שם. הגשם שם באמת זה ברד, זה מכות, זה אש, זה לא בניין, זה חורבן של אש ששורפת. ברד זה בעצם גשם שיורד עלי המקום כמו מצרים. אז מבחוץ, ברד זה יופי, יורד בו גשם. מבפנים, חבל שיורד בו גשם, הכל, זה רק ייתן עוד כוח, זה רק ייתן להם עוד ברכה, שיהפוך לקהל אנשים אחרים. אז זה לא גשם, זה ברד. ובפנים, במקום ברכה, יש אש ששורפת, ולא משהו שמחיה, זה משהו שממית. זה הגשם המצרי. מה זה הרבה? תחשבו, הרבה, הכוח של הרבה, זה בעצם לקחת כל דבר שהוא ירוק ולאכול אותו. כל דבר שמתחיל לצמוח, הרי יש חיים ויש חי וצומח. אתה יודע, מתחיל לצמוח משהו, זה ניצן. ניצן בעץ, ניצן בשדה, איזה דשא. פשוט, הם הולכים הכל, הכל נהיה ריק, ממרום מדבר. זאת אומרת, כל דבר שמתחיל לצמוח, מתחיל להתחדש, הירוק, הרענה, נעלם. מה הכוונה? יש את האומה הישראלית, יש הרבה כוחות שמתעוררים, אז אמרנו גם שעבדו את החיים. אבל מה קורה שיש פתאום משהו לפתח? איזה חידוש התחדש בעולם, ילד נולד, איזה רעיון הופיע, משהו התחדש. האם אולי המצרים לא יגורו, ייתנו לו להופיע, ייתנו לו לעשות טוב, ייתנו לו לפעול במציאות? לא! ישר הוא משועבד, ישר הוא נכנס לתעשייה המצרית, שבעצם משעבד את הכל המכונות הגלגלים של התרבות ושל הרוח ושל השיעבוד המצרי. אין דבר הכי, הכי, חד, הכי קטן חדש שניצן, שפרח, ויכול באמת להופיע את החיים שהוא צריך להופיע, בלי שהוא נשבע בידי המצרים. זה הרבה. זה גם כמו קינים, הקינים זה בחי, והרבה זה בצומח. כמו או למצוא צדה, את החיות של ישראל, או את כל החדש, כל מה שמתחדש, אז זה מהצד הזה. אין עתיד. למה הרבה זה כל כך חריף המכה הזאת, שהוא קורא לו בבעלה? כי שום דבר לא יצמח. כל דבר, אתה מאיים על כל הצומח, אז גם העתיד שום דבר לא יקרה, הכל יחסל. לכן הרבה הוא כל כך חריף. כלומר, יש את החי, אבל יש גם את הצומח. אז מה שהכינים בחי, הרבה בצומח. חושך, פשוט. זה לא רואה חושך, מצרים. מה אתה רואה? אתה רואה לאור? פלורסנטים, מנורות, התרבות העכשווית. זה מקום כל כך יפה, לא עושה שם בפנים. אם בפנים זה, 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 זה רוע, אם בפנים זה שיעבוד, אם בפנים זה, זה, זה לא... חושך ולא אור. זה פשוט שיקוף, ולא סתם חושך. חושך עווה.
לפעמים חושב שאתם אותו, הוא לא רואה טוב, הוא לא רואה משתה, שהוא לא רואה. אבל אם הוא לא רואה, כל כך לא רואה, שזה כבר לא חושך, זה חושך וימש חושך, זה גם נשים לא כל כך צדיקים וחסידים, שהנשמה עוד לא העירה בהם כל כך, מרגישים את העובי של החושך. זה וימש חושך, לא עושה חושך. ואז הגענו לבחורות, מה זה בחורות? דיברנו על הגוף של הנצרי, על האישיות שלו, על הארץ שלו, על השמיים שלו, על הגשם שלו, על האור והחושך שבו. אבל מי הוא? מי זה המצרי? הבכורות היו הפסגה האנושית המצרית. היו מעמד הכהונה המצרי. הזוהר אומר שהם היו מרכזי הכשפים. זה הבכורות. הם היו עם הכוחות הרוחניים, הפנימיים של המצרי. כמו החתומים, מעמד הכהונה המצרי היה מעמד הבכורה. כאשר המעמד הזה, אתה רואה את איזה חי, אומר, לא, חביבי, זה מת, כולם מתים פה. הרשע הוא חלל. נותן לך את החיים ואת הטוב, ואת המוות והרע. בסוף, בסוף שיש חיים ומוות. הטוב והרע זה לא איזה תוספת החיים. בסוף זה או חיים או מוות. זה מתכנס למקום הזה. לא אתם רואים את זה. לפעמים רואים, הנה, אדם חי. לא, הוא לא חי באמת. עד הקצה שהרוע הזה יופיע בתוקפו, אתה תראה את המוות יופיע. את החיים ואת הטוב, ואת המוות ואת הרע. בסוף הרע מתכנס למוות כפשוטו, לא רק כמדרשו. אבל עוד לפני, כבר נפשית ורוחנית הוא מת. אדם רשע נקרא מת, חלל. ולכן, הבכורות האלה זה הביטוי העמוק ביותר לכוח הנפשי והרוחני המצרי, שהוא בעצם כוח מת ולא חי. לא רק האלוהים שלהם מתים, גם האנשים מתים. וזה נרמז במשפט של המצרים. בואו נגיד של ישראל, כי אמרו, כולנו מתים. אז יש לה שאלת, אבל באמירה הזאת, הם הורים לעצמם, הורים את הבכורים, כולנו מתים, צוחות, צודקים. לכן צריך לצאת שם מהר. שלא יהיה תאומת מת, כבר נתמרו שנשתחרר מכל תאומת המת המצרית שפרוסה על פני מצרים כולה. עכשיו, הגיע לי לסדר. הגענו ללילה הזה המיוחד של החורף, שהוא בעצם אומר שההבחנה בין הפנים ובין החוץ, זה בעצם הבחנה בין חיים ומוות. זה בעצם עומק המשמעות. זה לא סתם, גם הקנה היה הבחנה, גם זה היה כן, אבל זה פה פסגת ההבחנה. אז זה לא איזה תוספת שבת, יצא ממצרים, והוא מביא עולם של פנימיות לעולם, הוא מביא חיים לעולם. ואם מפקירים את העולם לתרבות המצרית, מה פרוץ על כל העולם? זו שאלה של קיום, זו שאלה של מוות, שאלה של חיים ומוות. זה ליל הסדר. ומה עושים? עם ישראל מצב הבית שלו, אסור לך לצאת החוצה. לא יוצא, אסור לך. מי שיוצא החוצה, דבר ראשו. ואיך מבחינים בין הפנים לבין החוץ, בין המצרים מבחוץ, עם התרבות, עם העבודה הזרה, לבין הפנים. דם פסח זה שחיטת העבודה הזרה. היינו כל התרבות הפנימית המצרית. אנחנו הולכים עם תרבות אחרת, רוחנית, פנימית, אמיתית, נשמתית, לא תרבות חיצונית, עבודה זרה. שחיטה, זה השחיטה של העבודה הזרה, שחיטת הפסח, היינו שחיטה, ביטול העבודה הזרה, כמו שהזכיר הרב ויצן. בשיחה הראשונה. אדם השני, דם המילה. דם המילה, זה הברית שאנחנו קוראים בעולם. גם הסרת העולם, שזה גם בחינה מצרית, אבל לא נלך בזה עכשיו. זה נקרא חרפת מצרים, העולם. בחינת העולם, חרפת מצרים. גלות חרפת מצרים בגלגל, זה בעצם הסרת העולם, לכן יש פתת ברית. ניתוק מהחיבור העמוק הזה בין המצרים לישראל דרך חרפת ברית. בעצם ניתוק מהעולם, אבל לא ניתוק מהעולם. יותר ויותר זה כיתת ברית עם הברית. זה ברית עם מורה עולם. אנחנו קוראים ברית עם מורה עולם. אנחנו בוכים לא רק סור מרע, גם עשה טוב. יש לנו, את בעל הבית האמיתי, שם אלוהי ישראל, שהוא בעצם מספר סיפור חדש לכל העולם כולו, לעם ישראל ודאי, כי מייצגים את הסיפור הזה, כמו הדרך לאנשות, לעצמנו. זה כיתת הברית. הדמים, אבל יש פה בחירה. עם ישראל צריך לבחור. אחרי שראיתם, אחרי שכבר חוויתם בתוך נשמתכם את השיעבוד המצרי, וראיתם את זה בעיניים בעשרת המכות מבחוץ, כל ההשתקפות, כל הפנים, אתה רואה אותו מכה אחרי מכה, זה איזה סיפור אחרי סיפור. מה זה מצרים, מה זה ומה זה ישראל, בני ישראל, יאהוב במושבתם. אתם תבחרו, אתם חייבים לבחור, זה אקט של בחירה. ולכן אתם צריכים לבחור לא לצאת מהבית, ולבחור להיות בטריטוריה אחרת לגמרי. הבית הישראלי הוא סיפור אחר, דיבור אחר, הוא אירוע אחר, הוא מרחב אחר לגמרי ממה שמבחוץ אליו. תבחר בזה, תיכנס לתוך הבית הזה, ושים את הדם על המשקוף של המזון, את השחיטה של העבודה הזרה ואת הברית עם מורה עולם, הדם הזה הוא בעצם המסמן את אותה ההבדלה העצומה בין הפנים לבין החוץ.
וההבדל בין הפנים לבין החוץ, זה הבדל בין חיים למוות. לכן אם יהודי יצא חוצה, זה בדיוק התאורות בתרבות הללית, ההתבוללות הזאת, כמו בראשו. במקום דם שמחית, זה לא בראשו, זה מוות, זה יוכל לצאת שנייה. חג הפסח, זה הדילוג הזה, זה בעצם הביטוי העמוק בין חיים למוות. הביטוי העמוק בין המרחב הפנימי הישראלי, שנושא בתוכו את זירי החיים הפנימיים לעולם, לבין התרבות המצרית שהבסוף מגיעה למוות. בגלל הבחירות המתים, בכלל לכל המרחב של המוות, שהוא בעצם הקצה של התרבות המצרית, שבמרחב נפשית היא כבר הייתה מזמן. היא תרבות המוות פרוס עליה. אז בעצם בין הבית, המרחב הפנימי הישראלי, לבין החוץ, זה בין החיים לבין מוות. זה הפסיכה. וזה הסוד שלהם, זה לא תוספת לעולם, זה מהותי, זה קיומי. את החיים ואת הטוב, אתה אומר לך, בדמייך חיים. זה החיים, זה ממש החיים, החיים הפנימיים, בלי זה אין חיים, אין באמת חיים, אין לחיים שם חיים, בלי העמקות הזאת, בלי המהות הזאת. וזה ליל הסדר, לכן הלילה הזה כולו אור. זה, למה פסח לשון דילוג? מה זה דילוג? דילוג זה מי שיוצא מהחוץ המצרים לתוך הבית הישראלי, זה לדלג על עולמות, זה לדלג על תרבויות, זה לדלג ממרחב שהוא כל כך נמוך ואטום ושקרי וחיצוני, למרחב אצילי וקדוש ועליון ונשמתי. זה פשוט משהו אחר לגמרי, זה לדלג, זה דילוג ענק. זה לא רק דילוג של בורא עולם, זה דילוג ישראלי. מבחוץ פנימה, הרי כתוב, אה לא יודעת עזרה, לא יודעת עזרה, עם ישראל נשתף בתרבות הזאת גם. חיצונית, לא נשמתית, נשמתית הוא והיזעקו. אבל תרבותית חיצונית, הוא נשפע מהתרבות. כשהוא נכנס פנימה לבית שלו, סגר את הדלת, הוא מזיג בתרבות אקס טריטוריה, כמו שגרירות. זה משהו אחר, זה שגרירות, זה עולם אחר. ובעצם עם ישראל עבר דילוג ענק במבט לחיים, בין מרחב חיצוני לרחב הפסגתי, כמו בית מקדש, כמו כידוע, שעליה סדר, עם אבותיכם חגורים, הם כבר שייכים למרחב אחר של הדרך, מרחב שלא קשור לפה, הם אוכלים אוכל חדש, מצות. מה זה מצות? אני רוצה לומר, אתה לא יכול לאכול מהחמץ המצרי, אתה חייב משהו אחר, אתה חייב מצה, אתה חייב לחם אחר, אתה ניזון מזון אחר. זה כמו התרמה של מחלות אסורות, שדברנו עליהם השבת. מה עשו במותר? אתה עכשיו צריך לאכול לחם חדש, אתה אחר, לגמרי. גם הלחם אתה לא יכול לאכול, משהו אחר. את עבודה תשחט, זה סיפור אחר. אז בעצם, יש פה מין בחינה פנימית כזאת, שבעצם מבטאת את החיים העמוקים הישראליים בתוך מצרים, יוצר דילוג בין התרבות המצרית לתרבות הישראלית. זה חג הפסח, זה פסח עצום. ופה אנחנו נשים את פסח מול סוכות. פסח אתה נכנס בבית שלך. חברו הבית, סוכות, אתה יוצא החוצה, זה משהו אחר. סוכות זה דילוג לעולם הכי פנימי הישראלי, העמוק ביותר, הגבוה ביותר, האידיאל הישראלי בתפארתו. סוכות זה לקחת את האידיאל ולצאת החוצה. מה עושים? אתה חי באיזה אידיאל נסגר, מסתכל מסביב, מה עושים? מסתכל בין על העולם מסביב, אתה אומר, מה קורה פה? מה קורה עם העולם? משתגע. מה עושים? צריך לעשות עבודה ענקית. לצאת לדרך זה סוכות. אתה יוצא מהבית החוצה. עם ישראל יצא ממצרים חוצה, ישב סוכות. זאת אומרת, היציאה אל העולם מהאידיאל הרוחני הישראלי זה סוכות. הכניסה פנימה בעולם הפנימי הישראלי, הטריטוריה הפנימית שאתה לא יכול לצאת, זה פסח. עכשיו, אתה לא יכול ללכת לסוכות בלי פסח. בלי שיש לך איזה מרחב פנימי עליון ונשגב שאותו אתה חי, מה תגיד לעולם? אבל אחרי שאתה בפסח יש סוכות. לכן פסח לעשות את זה זו. זה הפנים וזה יצאת החוצה. אתה לוקח כל הסוכה עצמה עשויה מבחוץ. אתה מתקשר עם העולם שמבחוץ. אתה לוקח את העצים שנמצאים בחוץ ועושה ממשרה. זאת אומרת, זה עניין של מדבר. אתה בעצם לוקח את הפסח ומתחיל לצעות. זה פסח. לכן מישר שעשו ממשרה, הם עשו לו סוכות. כי זה שני הצדים, פסח וסוכות. לכן המרחב עם הגויים יותר הוא בסוכות. כל הגויים אשר לא יכולים לקחת סוכות. תקראו למהלך של הגויים 70 פרים, כי אני 70 מות העולם. כל המרחב הזה של יציאה אל המרחב שמבחוץ, אל הבינלאומי, זה בסוכות. הלאומי זה פסח. אבל גם הלאומי שלנו הוא תפקיד בינלאומי, הוא תפקיד עולמי, לא תפקיד אישי, לא תפקיד לאומי לבד. אנחנו צריכים את עצמנו, ואז תפקיד עולמי, מפסח לסוכות. מה יש באמצע? שבועות, מה זה שבועות? שבועות זה התוכנית הפנימית של כל האירוע, המסע. אתה עושה, בסדר, בסדר, מה עושים? מה בדיוק הדיבור? כל מה שהסברנו עכשיו בפה, כל מה שהסברנו, זה שבועות גילה. מתן תורה, עשרת הדיברות, זה בעצם הפנימיות של עשרת המכות, הסברנו איזה הבנו, זה גם השם שפת אמת. הדיבור הפנימי כדיבור, כשפה, כדרך חיים, כתורה, זה מופיע, זה שבועות, בעצם שבועות זה פסח, זה שני צדים שאותם מדבר. פסח זה הלאומיות הפנימית ושבועות, זה בעצם ההסבר הפנימי של הכל,
שהוא גם פורס את הדרך לסוכות. התחלנו באמצע. הוא באמצע כי הוא מקרין על שני הצדים. אתה מבין מה קורה לך בפסח, מה קורה לך בסוכות, דרך שבועות. שבועות זה בעצם משם יוצא האור התודעתי, הלימודי, הרוחני, שאיתו אתה בעצם מבין את כל האירוע של פסח, ואת האירוע של סוכות, לאן אתה צועד, מאיפה באת, או לאן אתה הולך. באתי מפסח, נלך לסוכות. אז לכן בסוף, מסגד לסוכות זה בית מקדש, בסוף זה מגיעים לשם כמרכז עולמי, לא רק כמרכז לאומי. אז מאיפה באת? אתה בשבע שבועות האמצע, באתי מפסח, נלך לסוכות. זה המשמעות של שבועות. וכל זה קשור למשמעות של תורה בשעת מלחמה, או בתי מדרשות, או התורה של ישראל. התורה בעצם זה שבועות. התורה, העמודים, המקומות, המרחב הזה, שהוא בעצם מאיר לעם ישראל את עצמו. מי הוא ומה הוא, מה הוא ולאיפה הוא הולך. מאיפה הוא בא ולאיפה הוא הולך. בלי תורה, בלי בתי מדרשות, אנחנו לא נדע מאיפה באנו, ולא נדע לאיפה אנחנו הולכים. אני ראיתי סרטון קצר של אמא, שהיא יושב ראש תנועת מהירים, פעם שראיתי אותה, שראיתי את זה, בכנסת, שאומרת, אני אמא, מה שנקרא חינוך הממלכתי, והילדים שלי גדלים ביסודי, אבל אני לא רואה, אין תנך, אין שום מורשת, אין שום יהדות, אין שום כלום, לא יודעים מי הם ומה הם. ואיך יכול לדבר, כבר, שימו סקר, 1,000 מורים, ותלמידים, והורים, אומרים, איך יכול להיות, 80% אמרו, אנחנו רוצים יותר יהדות, אנחנו רוצים יותר מורשת ישראלית, יותר זיקה לארץ. 80%! יש 20% שזה מיעוט קטן, שמשתלט, שמפחיד, שמאיים, שצורק. מיעוט קטן, קטנטן. 80% מהחינוך ממלכתי אני מדבר עכשיו. לא מי שולח את הילדים שלו לחינוך ממלכתי דתי, או לא יודע, לא, ממלכתי. 80% מתלמידים והורים ומורים רוצים יהדות, רוצים להבין תורה, מה קורה פה? כוח רוחני, מעיינות של רוח ושל כוח ושל עוצמה, ושל אור, שזה שבוע, זה מגדלות. צריך להתעורר, לא לפחד, מאותה מאות, מאותה קצנה. זה בתי המדרש. ולכן החשיבות של בתי המדרש בישראל, בשעת מלחמה, היא חשיבות עצומה. התורה היא, כי היא מלמדת אותנו בכלל את כל הזרם החיים שמאיפה באנו, ואת כל הדברים אנחנו הולכים, נותנת כוחות ורוח ופנימיות. כמו שראינו בבוקר, שיחה של תורה, שאנו איך עמיחי, ויצן, השם יקום דמו, הקדוש, הגיבור, הולך, מוסר את נפשו, בכרם שלום. זה בא מאותו רוח עצומה. וגם מי שלא זכה ללמוד, ובכל אופן עושה, זה בא מהנשמה, זה לא בא מהגוף, זה לא מתרבות מצרית, זה בא מתרבות יהודית עמוקה, זה בא מנשמה קדושה שנמצאת ומחפשת את המסירות הזאת, את הגודל הזה, את הקודש הזה. עוד מעט יהיה פה שיח לוחמים, שביניהם היו אנשים שלא נקראו ללכת לקרב, הם באו מעצמה, בתוך מסירות נפש ממשית, בתוך רוח מאוד מאוד עמוקה. ונשמות ישראל, אחרות שגם באו, באו מאותה כוח נשמתי, רק אם אדם זוכה וניזון מהאור של התורה, יש בו הרבה יותר כוח, הרבה יותר מודעות ובהירות, ואם אין לו, אין לו. ואני אכתוב בסיפור, שסיפר אחד המורים שלנו, שהוא אומר, הייתי בעזה, ולחמתי סיפור שלם, אומר, היה לי בחור, שר ארוך, קוקוש תל אביבי, עם כל הסטריאוטיפים התל אביבים, שמאל, ולא מחובר. אבל בא לי לך. כל מה היינו מדברים. זה אומר ככה, אומר ככה, וזה, הוא סובר ככה. מהחבלות, מהאהבה, חברת אחרת. והוא אומר, טוב, סיימנו. הוא אומר, עכשיו, הוא בא מחול, בסקופה. ואני החלטתי למקומי, ואז אחרי זה שבועיים שלוש, שלחתי לו סמס. שבת שלום. הוא שלח לי, אתה יודע איפה אני נמצא? הוא נמצא עכשיו בגרמניה. עם איזה חבר הגויה, לא חליצה. וסוג של... זה אדם שהוא לא מבין מה זה יהודי וגוי, ההבדל, המשמעות של ההבדל. לא אנחנו נגד הגויים, תבינו טוב, אנחנו בעד לתקן את כל העולם. אבל ייחוד ישראלי. בלי ייחוד ישראלי, איך העולם מתוקן? שמור על הזהות שלנו, התבוללות. אז הוא אומר, תדע לך, שאני נמצא שם, ואיפה שאני נמצא, יש, הם נוצריות, הם דברו אותי על הצרות, כל מיני דברים. ואני שומע את עצמי, מדבר את כל הדיבורים שלך, כל הדרך. הוא אומר, תדע שיש לך כוח להשפיע. תדע שהמילים שאמרת, אני מוצא את עצמי, מדבר אותם. וזה בוגע ממני, והוא אומר, סוף סוף מה לעשות? היהדות היא בדמנו. ככה אומר יהודי, יהודי שמבחינה חיצונית, הוא לא קשור, מבחינה נשמתית, הוא קשור, ועוד זה קשור. הוא אומר, הדיבורים שלך, אז מה זה אומר? זה אומר שבעצם אותה תורה,
מתאימה לנשמות הישראליות, גם הרחוקות. רק צריך את הקונטקט, צריך את, את הייחוד הזה שיתעורר ויביא כוח ואור עם ישראל. לכן בעזרת השם, חג הפסח הזה, אז אנחנו מתפללים שהאור הגדול הישראלי יאיר ויזריח לכל בתי ישראל. העוצמה הזאת של יציאת מצרים. עברנו את פרעה, מה זה חיזבאללה? מה, איפה אנחנו נמצאים היום? איפה פרעה? פרעה זה היה פי אלף. יותר קשה, יותר חסר סיכוי. מי יצא ממצרים? מה נדבר? עם של עבדים. עם ישראל יצא ממצרים. אני זוכר אחרי פיגוע, לפני 15 שנים, אולי 20, היה פיגוע גדול והיה כל מיני איומים. הלכתי, זוכרתי לאיזה שיעור בתרת כהנים. אולי 30 שנה, לא, 30 שנה זה. ברוב המוסלמים. והיו חיילים שמלווים. היה איזה חייל צעיר. אין 19 כזה. זה כמו לי, תשמע, פיגועים, דבר לא כזה דרך, פיגועים. אמרתי לו, אבל זה היה כל כך לפסח. הוא אמר, אבל יצא ממצרים, אמר לי, נכון. עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. ככה, אבל ככה, אבל ההתלהבות, פתאום הוא אוהר, איזה חיוך, התמלא בכוח. פרעה, פרעה זה פי אלף יותר גרוע. היום אנחנו רוצים לחושב ארץ ישראל, עם שיבת ציון, עם כוח, עם ברכה, עם סנדה נשמע. מה, במלחמת ששת הימים, יום כיפור, מה זה? יש לנו כוחות עצומים, בסייעתא דשמיא עצומה. אז אמרנו את פרעה, מה זה פרעה, מה זה, מי זה נסראללה, עם כל ההתפרעות שלו. אז זה בעזרת השם, הכוח הזה שיהיה בסדר. לרק היום יאיר, שיאיר בתוך נשמות ישראל, יאיר בבתי ישראל, בכל בתי ישראל, ברוך השם, כולם חוגגים את ליל הסדר. בפנים ובמחור התחנות הצבא, יאיר את בתי ישראל, ייתן את הכוח ואת העוצמה, כי מי ישראל עצמם נפלאות, את הכוח של המגדלורים של התורה, של בתי המדרש, עולם הישיבות, שעוסקים בתורה וכל הזמן מאירים את ישראל מבפנים. כמה זה קריטי לעסוק בתורה בשעת מלחמה. כמה בתי המדרשות הם קריטיים לכוח הרוחני של ישראל, להאיר כל הזמן את הנשמות, מאיפה הם נפל הכולכים, מה זה המלחמה הזאת? זה מהותי וחיוני לעם ישראל, בכל רגע ורגע. אז האור הזה יופיע, ואיתו פירה ענקית בגאולה, בקדושה, בשמחה, בגבורה, כי מצאתך, ויתקיים בנו, כי